קורא לטובה. שני אנשים זרים ישנים במיטה, אחד נכנס, שנייה יוצאת. אחת נכנסת, שני יוצא. איך צחקנו פעם על התחלופה, כנראה שזה התחיל כבר אז. תהליכים שנלחמתי בהם שנים עם כל הפגמים שלה ושלי, מלחמה שהתישה אותי לאט לאט, ועכשיו בקרב האחרון אוהב ומובס אני נכנע. מגיע אל האמונה שהייתה חסרה לי כל השנים של חיי, שכל מה שקורה הוא רצון של כוח עליון. הבחירה שלי היא רק הדרך, הבחירה שלה היא רק הדרך, ומה שקורה קורה לטובה. גם אם הלב עדיין לא יודע, יום אחד הוא יבין. אני מגיע אל האמונה, משבר זו הדרך הקלה. אלוהים שלי לא ישים בפניי מכשול שלא אוכל אותו לעבור, וכל מה שקורה קורה לטובה. קורה לטובה.